שהסביבה של המחר תעוצב לא רק על ידי פוליטיקאים, רגולטורים, אנשי עסקים ויזמים, אלא גם על ידי כל מי שחי כאן. אז אני מאחל לנו כנס מעניין ומעורר מחשבה, ובאמת שהוא יקדם את השיח הציבורי. תודה רבה. הנושא של סביבה משום מה מעורר הרבה מאוד אמוציות. כשרגולטור חדש בא, הוא או היא רוצים להשאיר חותם על התחום שלהם. ואיך עושים חותם? עושים חותם על ידי רגולציה חדשה. בוקר טוב לכולם. Here in Israel you have a huge development and now it came to a point that your soil must be remediated. And I will try to show you some example that we can do a lot. Be ambitious for your soil. Treat them, prevent them from further contamination. There is a lot to do and we have the capacity to do it. פחות או יותר 50% מצריכת החשמל בישראל או מהייצור הוא על בסיס גז טבעי, שזה שינוי מאוד מאוד גדול. יש לנו פה הזדמנות בלתי רגילה לפתח תחום חדש במשק. בסוף המחזור צריך לייצר תוצאה שהיא גם כלכלית, שהחומר הממוחזר אפשר יהיה למכור איתו, שתהיה כדאיות כלכלית. אין כוונה לשנות את המדיניות, מכיוון שהעניין של הפרדה במקור הוא גם שאלה של שינוי תרבותי מאוד עמוק. הוא גם שאלה של מסר חינוכי מאוד עמוק. הוא לא רק השאלה של איך מתמודדים עם כמויות המחזור. ויוליה היא חברה עם שם בינלאומי, חברה מאוד מקצועית. אין ספק שהיא מאתגרת את החברות האחרות. היא גורם מאוד מרכזי במשק. 20 years I came the first time in Israel. It was the starting of Veolia here. And now we have most of the largest reference of Veolia are now in Israel. I'm very proud to see the development of Veolia here in Israel. עכשיו אנחנו מתחילים פרק חדש. זה גאווה גדולה. ואנחנו כמעט בטוחים שמה שעשינו נכפיל את זה ואם לא יותר.